אז כשאתם עושים הרצאה כזאת, תסתכלו מי זה האנשים, מה מעניין אותם. כל פעם לוקחים פרק אחר, בסדר? בסדר? קדימה, אתה קורא כותרת, שורה אחת, חברים נותנים דוגמה. לאהוב ילדים ולעזור להם. מה זה לאהוב ילדים? איך אוהבים ילדים? חיבוק, נשיקה, משחק. איך עוזרים להם? ילד כזה קטן, מה אתה יכול לעזור לו? ללכת, לעבור כביש, להתלבש, בסדר? הפרק הזה עוסק בלאהוב ילדים, לעזור להם. קדימה. הילדים של היום יהפכו להיות התרבות של המחר. זה נכון? דוגמה? אנחנו היינו פעם ילדים, כולנו ילדים. הילדים של היום, מה הם יהיו מחר, בעוד 20 שנה? הורים. הורים, מנהיגים, עורכי דין, שוטרים, מסגרים, נגרים. עבריינים. נכון מאוד. נכון מאוד, אם לא נטפל. אנחנו הולכים לטפל בזה, אל תדאגי, בצורה כזאת שאני מבטיח לך. תשמעו מה שאני אומר, ורק תראו אם אחר כך אם אני צדקתי. לא יהיה פה בן אדם אחד שלא ירצה לעשות משהו כדי שלא יהיה עבריינים. אמרתי את זה מספיק ברור? תוכלי לבדוק אם אני צדקתי או לא צדקתי? עוד פעם. אני אגיד עוד פעם. בעוד 20 דקות לא יהיה פה בן אדם אחד בתוך החדר שיגיד, אני עסוק, לי אין זמן. זה לא כל כך חשוב. לא יהיה אפילו בן אדם אחד כזה. כל אחד שיושב פה בחדר יגיד, כן, אני רוצה לעזור. אחד יהיה מרצה, אחד יקבע הרצאות, אחד יקרא חוברות, כל אחד ישתמש בזה כשהוא רואה שני ילדים רבים. עשינו עסק לראות אם אני צודק או לא צודק? נתערב בפחית קולה? קולה. בקבוק ג'אם. כי אני לא רוצה להכניס לך להוצאות גדולות. לא פחית קולה. אני לא רוצה להכניס לך להוצאות גדולות, אני יודע שאני צודק. כמה קולה יש פה, לא פרק קולה. אני פשוט בן אדם אחראי, אני לא רוצה שתתחיל להיכנס להוצאות, כי אני יודע שאני זוכה בהתערבות הזאת. בסדר?